בוקר טוב לכולם, יום רביעי, הפעם זה אמצע שבוע. אני שוב בירדן עם שחר ושמעון, תגידו שלום. שלום שמעון. שלום שלום. אנחנו פה באים לעשות יום של הנאה ירדן, נראה איך יתפתח לנו. שיהיה לכולם אחלה יום. שיטות עבודה בירדן, אחת מהן זה עם הכפית הזאת. היתרון של הכפית זה שהיא מסתובבת בתוך הזרם ומצליחה לרדת למטה כשעושים הרפאיה של החוט, שזה מאוד חשוב. כפית זה טוב לעבוד במקומות רדודים יחסית, עם זרימה בינונית, או מקומות שאין זרימה בכלל. אני אתחיל פה בקטע עם קצת זרימה שיש, נעבוד עם הכפית קצת, כי אני יודע שהמקום הזה פה לא מאוד עמוק. מה שצריך לתת לכפית זה לרדת, ואני מושך את המקל טיפה ומשחרר חזרה. כדי שאז השחרור מוריד אותה למטה, אני מרגיש שהיא קופצת לי פה בזרם, אני אחכה שהזרם ייקח אותה הצידה, ואז בצד הזרם יותר חלש. זרם יותר חלש מאפשר לכפית לעבוד יותר טוב. כאילו אני מושך, מחזיר, משחרר, ואז היא יורדת למטה. יש יותר סיכוי, ברגע שהיא יורדת למטה, שתתקוף אותה איזה בינית. השיטת העבודה הזאת תמיד היא טובה, הנה, לא יודע אם מצליחים לראות, הכפית פשוט קופצת בזרם. הנה, אתם רואים אותה פה, עכשיו אני מרפא, היא יורדת למטה. אני מושך ויוצר מתח, היא עולה חזרה. אסור שהיא תהיה על פני המים, היא צריכה לירוד למטה, ואז כל פעם שחרור קצת, יורדת. הנה ככה. רואים? היא למעלה. ברגע שיש מתח פה זה זרם חלש, זה טוב להראות את זה. היא למעלה, ואז אני מרפא, היא יורדת, ואז תבוא התקיפה של הבינית, בעיקר באזורים מאחורי סלעים עם קצף וכל הדברים. הטיוב סיליקון מתאים לעבודה בכל תנאים כאן כמעט, גם בזרם חזק, גם בזרם חלש, בעומק, ברדוד, הכל. צורת עבודה די דומה לכפית, אני זורק, נותן לו טיפה לרדת, מגלגל קצת, משחק עם הזרם, מושך אליי, מחזיר חזרה. וזה נותן את האפקט, והמטרה היא שהוא ירד, שהסיליקון או המג'יגד ירד למטה, לא יישאר למעלה. ירדת מאמצע גובה עד שישחק על הקרקעית. משחק. מוריד, מושך אליי כדי להרים אותו קצת ומשחרר חזרה. ושוב, וחוזר חלילה כדי שלא יקפוץ על הזרם. אתם יכולים לראות, הנה תראו את זה פה, את ההתנהגות שלו. רואים, אם הזרם חזק הוא למעלה, אם אני מרפא הוא יורד למטה וחוזר חלילה. רואים את הסיליקון, את הטיוב, ככה הוא עובד. ואז אני עובד בצורה כזאת שאני מושך, ואז אני מרפא. מושך ומרפא. ואז יש את התקיפות, בעיקר בזמן ההרפאיה. הזריקה היא תמיד ישר ובזווית. כאילו הזרם לוקח תמיד בזווית, אני לא זורק נגד הזרם. הופה, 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 הופה. הנה, על הסיליקון. הנה יש לנו בינית. כן, בשוליים. בינית נחמדה על הסיליקון. כמו שאמרתי, תוך כדי התנועה של השחרורים, מתיחה שחרור היא תופקת. עוברים הלאה, כל מקום, מקדישים לו 5-10 דקות גג, אין כלום, עוברים הלאה. לא לבזבז זמן על נקודות בירדן. פשוט מאוד, אחר כך חוזרים שוב ובודקים אותם עוד הפעם. זאת השיטת עבודה. נעבור עכשיו לכאן, ננסה פה, התקדמתי בערך 20 מטר מאיפה שהייתי קודם, וננסה שוב. אני עובר עכשיו לדמוי של האקו גיר, SX40, משהו כזה, של שבוע שעבר. שימו לב, יש פה שני סינגלים, שזה, החלפתי את המשולשות שהיו, את הקרסים המשולשות, לשני סינגלים.
זה שיפר בהרבה את התפיסות וגם מונע מהדמוי להיתקע בסלעים. אני אנסה גם אותו. צורת עבודה שלו זה גם כמו עם הטיוב והכפית. הדמויים האלה לא מחזיקים טוב זרם חזק, אז בדרך כלל רוב העבודה תהיה או בשוליים של הזרם, כלומר אני זורק מעבר לזרם, עד שזה נכנס לזרם החזק זה יעבוד, יתחיל לצאת מהזרם החזק לשוליים, שוב יעבוד. הדמוי הזה קופץ בזרם, אנחנו יודעים את זה, אבל המשיכות הקטנות האלה, ההרפאיה והמשיכות, עוזרות לו לצלול ונותן תקיפות. הוא עובד טוב במקומות רגועים, ובמקומות פה ננסה פה, נקווה שזה יצליח. זרקתי, אני מחכה שיצא, משיכות כאלה עדינות, אני מרגיש שהוא קופץ לי, הנה עכשיו הוא יוצא לשוליים, משיכה, להרפות, למשוך, והכל באיטיות. הדמוי הזה יורד בערך לעומק של 0.5 מטר, אולי גם יותר, זה חשוב לשים לב שאין ענפים באזור שנמצאים בו. אני שם איזה דמוי בואן 40 של קפרלן עם דקטלון. אני אנסה רגע לעבוד איתו קצת. אני יכול לשים אותו פה מכיוון שזה זרם לא חזק, ואז הדמוי הזה יעבוד בסדר. הדמויים האלה עובדים רק כשאין זרם או בזרם ממש חלש. יש פה זרם עוד חלש יחסית בצד, אז אני עובד עם הברן 40, אני ממשיך לעבוד איתו. בואו נראה אם זה יצליח. אותה שיטת עבודה, משיכה, הרפאיה, הנה הוא עובד יפה בינתיים. אני מרגיש אותו בזרם. הופה, הנה, על הברן 40. איי, נקרא לי החוט עם הדג עם הדמוי. יו, מה נקרא פה? נקרא לי החוט בד, נכניס אותי לסלע עם הדמוי, בינית הלכה לי פה עם הדמוי והכל. נקרא לי החוט, אני עושה קשר 8 כמו פעם קודמת, כמו תמיד שהראיתי בסרט הקודם. רואים קשר 8, כי יש לו צורה של 8, סוגר אותו. נחתוך את הקצה הזה, שיפרחות ניילון 0.20, אני משתמש בו כלידר, כי נגמר לי הלידר הרגיל שהיה. אני קושר גם פה לולה, באותה צורה, קשר 8, לולה, מסובב, מכניס פנימה. יש לי לולה, עכשיו אני מכניס לולה בלולה. הנה, הכל בפנים. נקשור סיכה רגיל. גם זה דמוי של דקטלון, קפרלן, בואן 40, ששמתי לו סינגלים. אני אתחיל איתו פה, כי הזרם פה עוד בסדר. יש פה ביניות באזור הזה, כמו שהסברתי קודם. יש לנו סלע, כמו פה, יש פה סלע, ואז יש את המערבולת הקטנה הזאת, יש פה כאלה סלעים עם בריכות, בתוך הבריכות האלה הביניות נמצאות. הנה שוב, פעמיים כבר תקפו לי ועוד לא ננעלו. הופה, הנה. הופה, הנה. יש פה בינית יפה על הדמוי. תראו איזה יופי, המקל מקופף, ויש בינית. הופה, הנה דג. על הקפרלן. בבריכה הזאת שמה, בדיוק בבריכה כמו שהסברתי, מאחורי הסלע, שם הדגים מחכים. הנה עוד בינית, חביבה. אני באתי פה עכשיו לנקודה חדשה, אחרת, במורד הזרם. אני אתחיל עכשיו עם סיליקון ולא עם דמוי שיהיה יותר מעניין. הדגים יהיו שם אחרי הסלע עם הקצף, איפה שנהיה רגוע יותר, שם הם יהיו. לא פה בזרם החזק, הם לא יהיו פה, הם יהיו שם. יש גם אפשרות שיהיו פה בקטע הרגוע הזה פה, או בקטע הרגוע שם בשוליים. היום מאיזושהי סיבה הסיליקונים לא עובדים טוב,
לא כמו שבוע שעבר. כמו שהסברתי קודם, כל פעם הדמויים משתנים, מה שעובד משתנה והכל. אני אחזור חזרה פה לדמוי, בדיוק לאותו מקום כאן, שהוא חייבות להיות פה ביניות, אבל אם הן לא עובדות על הסיליקון, נשים דמוי, משהו יעבוד. עכשיו, מכיוון שיש פה זרם חזק יותר, פה הזרם חזק, אני שם את האקו-גיר ולא את הברן 40, כי אני יודע שהאקו-גיר הזה מחזיק יותר טוב את הזרם מהברן הזה. עכשיו אני אנסה פה עם הדמוי, באותו מקום בדיוק לפה, ונראה. קודם הייתי עם הסיליקון שלא עבד, עכשיו עם הדמוי, בואו נראה, באותו מקום בדיוק. הנה, מפה יותר נוח לעבוד, שאני לא אלך מדי לשוליים. הופה, הנה היא באה. קצת רחוק. הנה, בינית יפה מאוד על הדמוי של האקו-גיר. היו לי כבר איזה 4 בריחות שם ליד הסלע הזה. ננסה לעבור שוב לסיליקון, יש יותר סיכוי שיתפסו אותו ויבלעו אותו. כי על הדמוי הוא מושך אותן, אבל זה לא ננעלות לי טוב. אני ננסה להכין סיליקון אחר, מסוג אחר, זוהר. יש פה סיליקון כזה, נצנצים. הכנתי סיליקון כזה, החלפתי את הצבע מהצהוב לנצנצים, אולי עם הנצנצים עם השמש יעבדו יותר טוב היום. אני עושה שדרוג לסיליקון הזה, הזנב שלו ארוך מדי. בשביל שביניות אני הולך לחתוך אותו עד לכאן, נעשה לו תספורת, כדי שיעבוד יותר טוב. עכשיו יש לי סיליקון קצר עם קצת זרועות, יותר קטנות. בואו נראה אם זה הצליח והשינוי הצליח. זריקה ראשונה עם הטיוב אחרי שעשיתי לו תספורת. בואו נראה אם זה משפיע. הופה, ישר דג. הנה, על הפעם הראשונה התספורת הוכיחה את עצמה. זריקה שנייה. הופה. יש לי פה דג. על הסיליקון עם המשודרג, החתוך. שעשיתי לו תספורת. הנה תראו, תפיסה ישר. קודם היו לי רק תקיפות בלי אכילות, שלא נתפסו. עכשיו ישר ננעלים, כי קיצרתי את הסנטימטר שהיה מיותר. אני רוצה לנסות את זה עוד הפעם, אולי יצליח פה משהו. פה יש זרם טוב שאפשר לעבוד עם החתית, זה לא חזק מדי. הופה, איזה בינית, על הכפית. על הכפית בתוך הזרם. הנה יש פה בינית יפה. בינית מכובדת. אחלה בינית. אחלה בינית על הכפית. יצא חרוז. שמש היום, והמבנה פה שזה רדוד יותר, הכפית מצליחה לעבוד ולמשוך את הביניות. אני אעשה עוד כמה זריקות ונבדוק. הופה, עוד פעם, עוד אחת על הכפית. הכפית עובדת היום, השמש והמים הרדודים הולכים טוב.
עוד בינית יפה לכפית, בשוליים שם. עוד בינית יפה, הכפית עובדת. רואים? בין שני הסלעים האלו, שמה, זה מקום מעולה לביניות. יש שם את הזרם, קטע רגוע עם הערבולת, שם מחפשים בינית, מקום כזה, והנה זאתי באה משם. כל האזור הזה פה זה רדוד, מים 20, 30, אולי 40 סנטים, הרוב זה 20 עד 30. זה מקום אידיאלי לכפיות, סיליקונים או דמויים שלא יורדים עמוק. אני אמשיך עם הכפית פה ונראה מה קורה. זורק לתוך הזרם ומתחיל להחזיר. כאשר מגיעים עם הדמוי ליד בריכות קטנות, לעצור קצת ולחכות. כמו פה למשל בבריכה הזאת. רגע איץ, ראיתם? באה ולתקוף והלכה. פשוט להשעות רגע בבריכות האלה, שהדמוי מתקרב. צריך לכוון להגיע לבריכות, הנה גם שם, הופה, הנה בריכה ודג. הנה הדג אפילו פה. יש את הבריכה פה מאחורי הסלע. חילוץ של דמוי או של הכפית. שימו לב, תמיד אני לוקח גם מקל איתי. זה שתהיה לי תמיכה יותר טובה פה במים, הזרמים האלה יכולים להיות חזקים ומסוכנים. המים לא עמוקים כל כך, אבל חייבים תמיכה. שחררי. ועכשיו לחזור חזרה בבטחה. תמיד להיות עם מקל ביד. בטיחות זה מאוד חשוב במקומות האלה. עוד זריקה. עם הסיליקון, בואו נראה. אותה שיטת עבודה כל הזמן. משיכות עדינות, גלגול. הנה. גם כן עם ברדוד. המטרה היא שהוא ירד למטה. הופה. עוד בינית. על הטיוב המשודרג. תראו איזה יופי של תפיסה. הטיוב המשודרג. עם בינית יפה, נחמדה מאוד. חבר'ה, חשוב מאוד כשתופסים ביניות, בעיקר בירדן, לשחרר אותן. לא צריך לקחת אותן, לעשות מהן קציצות. אם רוצים קציצות, תקנו קרפיון בחנות, תעשו ממנו קציצות, יהיה הרבה יותר טעים. ביניות בירדן, לשחרר, תמיד. הגדה הזאת, הזרימה יותר חלשה. זה יכול להיות יותר מעניין עם הכפית. הנה, אופס, ראיתם כבר, ישר, לתוך הבור הזה שם, זה בור, מאחורי הסלע, הגיע בינית. פה למשל, יש את הקנה סוף האלה, ויש פה בריכה קטנה, עם קצת זרם בשוליים, אזור ממש טוב. אני מביא את הדמוי לאזור הזה, נעשה לו את העבודה כמו שצריך, לאט, משיכות עדינות, צריך לראות שהוא לא קופץ על המים. הנה, הופה, וראיתם, ראיתם את הבינית שהייתה? בואו ננסה פה שוב, ראינו, הייתה פה בינית אחת, יכול להיות שתהיה עוד אחת, אני אנסה עוד הפעם את האזור הזה, להביא את הדמוי בעדינות, חשוב מאוד בעדינות, להביא אותו שיעבוד. הופה, הנה, ראיתם? הנה היא באה, הנה היא. קודם ברכה, בדיוק מחכה מאחורי הצמחים, עורבת שם לפיתיון, לדגים הקטנים. ברגע שהדמוי הגיע לאזור הזה, תקפה.
הנה הבינית פה, מהצמחים שמה, כמו שאמרתי. זה מקום מחפש, ככה לכל אורך הנחל. וכמובן אנחנו משחררים את הדגים, לא אוכלים אותם, צריכים שיהיו פה בפעם הבאה גם כן, שנוכל לבוא וליהנות. catch and release בירדן, ומומלץ גם בכנרת. לא לקחת ביניות, לשחרר אותם, מי שרוצה אוכל, שילך יקנה בסופר, לא את הביניות. ביי ביי. חלק מהעבודה פה זה חשוב, הזווית של הדג והדמוי. אם זה לא בזווית טובה או לא בא להם טוב, הם לא יתקפו את זה. צריך להיות במרחק שייתן לכל החוץ עם הדמוי להגיע בזווית, שזה מה שמחפשים את הטרף. אני לא בזווית טובה, אני אלך עוד קצת. עכשיו אני בזווית הרבה יותר טובה. הנה, הופה. ראיתם, זווית נכונה של הסיליקון או הדמוי במים ביחס לדג והזרם, והדגים מגיעים. אנחנו רואים הטיוב עם התספורת עושה את העבודה. רואים הטיוב עם התספורת מצליח. וממשיכים שוב אותו מקום. נזרוק שוב, אמרתי לכם, יש פה ביניות, צריך להיות גם בזווית הנכונה. הנה כמעט תקיפה, שהדמוי יגיע אליהם בזווית הנכונה כדי שיהיה אקשן טוב, אחרת זה לא יעבוד. לפעמים מספיק ללכת 10 מטר הצידה, 5 מטר הצידה ולזרוק לאותו מקום. רואים, אני זורק פה בזווית, הדמוי הולך יפה פה בזרם, והנה עוד תקיפה וברח. הופה, איי, ראיתם? האורך פחות קריטי פה, בכל האזורים האלה אולטרלייט זה ממש לא משנה. עוד 10 סנטים, הופה, הנה. רגע. לא להיקרה. וואי, איזה בינית, איזו בינית, לא עוד שערי פה, בואי לפה. וואי. בואי, החוצה לרדוד. יופי. לא. וואו. אבל תראו איזה גודל של בינית. קילו ומשהו בקלות. אם לא יותר, אם לא 2. חבר'ה, תראו איזה בינית. לדעתי יש לה כמעט 1.5 קילו פלוס, וגם אותה משחררים. הכי חשוב. ביי. תראו פה הדייגים שהיו פה ביום שישי או מלאך השבוע, השאירו פה מלא חוטבד זרוק, במקום לקחת אותו ולזרוק. במקום לקחת אותו ולזרוק אותו לפח. חזרים אותו פה, גועל נפש דייגים. וזה רק דייגים, אין פה אף אחד אחר חוץ מדייגים. כל כך קשה. מה צריך להיות כל כך קשה לאסוף את החוטבד הזה? לשים אותו בתיק ולזרוק אותו לפח בבית. או באוטו, או מה שזה לא יהיה. אין לי שמץ במושג. סיימתי עוד יום מאוד מענה בירדן עם שחר ושמעון. אני מקווה שנהניתם מאוד ולמדתם מהטיפים איך לדוג בירדן, מה השיטה, מה השיטות, דמויים, צורת עבודה של החכה והכל. האקשן התחיל היום פה מאוחר, יחסית בסביבות 9, ואז זה התחיל. זה חלק מהחוויה של הירדן, יש שעות שזה מתחיל פתאום האקשן, ושעות שהכל מת. תודה רבה על הצפייה, מקווה שתירשמו ותשתמשו בידע שהעברתי פה בהדרכה הזאת. שיהיה יום טוב לכולם ולהתראות.